או, עם יש שקט, מגרש המשחקים של הדמוקרטיה. No more. יותר ויותר מדינות, אומות, חברות, סוגרות את עצמם מפני חופש המרשתת. שלום, יבלבור. אלן. שלום. אנחנו מדברים על הודו. אנחנו לעתים רחוקות מדברים על הודו. אנחנו מדברים מה קורה בארצות הברית, מה קורה באירופה, לפעמים סין, הודו, כמעט לא יצאנו לדבר. הודו היא הכוח העולה באינטרנט. אנחנו יודעים שמבחינת אוכלוסייה, הסינים הם היום הכי הרבה באינטרנט, אחרי זה האמריקאים, הבאים בתור הם ההודים. והדרך שבה הם מתייחסים לחופש הביטוי מתחילה להיות מדאיגה. ב-2008 הם מתקנים את חוק טכנולוגיות המידע, סעיף 69, והסעיף הזה קובע כבר ב-2008, המדינה רשאית להורות לספקיות האינטרנט, לחסום אתרים, או לנטר אותם, או לחסום אותם, היא רשאית לעשות את זה במידה, ובאתרים מסוימים יש תוכן פוגע. אוקיי, תוכן פוגע. מה זה תוכן פוגע? ב-2011, לפני שנה, מתקנים שוב את החוק, ואז הם אומרים כך, כל תוכן שהוא מזלזל, מטריד, מנעץ או פוגע, אפשר להסיר אותו. במי? שאלה מצוינת. אומר החוק, אני עכשיו מקריא, תכנים המאיימים על האחדות, השלמות, ההגנה, הביטחון והריבונות של הודו, יחסי הידידותיים עם מדינות זרות או הסדר הציבורי. בקיצור, ירון, זה הכל. הרי, זה הכל, כל דבר יכול להיות פוגע. התוצאה של הדבר הזה זה שבתי משפט בהודו מתחילים להוציא צווים שחוסמים אתרים שלמים. אנחנו כולנו מכירים את יוטיוב, אבל כמו יוטיוב יש הרבה מאוד אתרים, אחד מהם הוא וימאו. זה אתר גם של שיתוף תכני וידאו, הוא נחסם כולו. למה? כי יש שם איזה סרטון שפגע בכמה הודים. אז ספקיות האינטרנט לא חוסמות את הסרטון, הן חוסמות את כל האתר. עכשיו, זה עוד מילא. אנחנו מכירים כאלה מדינות שמצנזרות, לא כל כך, אם לא דמוקרטיות כמו הודו, אבל אנחנו מכירים. הבעיה מסתבכת, מכיוון שב-2011 הם אמרו כך, לא רק שאנחנו חוסמים, אלא המדינה רשאית לפנות למה שמכנים אתרים מתווכים. פייסבוק, יוטיוב, שהרי התוכן הוא לא שלהם, הוא שלי, הם רק מתווכים. ולהורות להם שבמידה ויש שם כוח, תוכן שהוא פוגע, מנעץ, מטריד, בלה בלה בלה. משמיץ את הודו. לדוגמה, תוך 36 שעות עליהם להסיר אותו, אחרת הם מגישים נגדם תביעה, יש שם כנס מאוד גדול, מאסר של 7 שנים, לא ברור לי את מי זרקו לכלא, את מרק צוקרברג, אבל הם נותנים להם 36 שעות ואין דרך להרער על זה. התוצאה של הדבר הזה, שכבר בדצמבר שנה שעברה, 22 חברות נתבעו, גוגל, יהוו, מייקרוסופט, פייסבוק, אתם לא מסירים תכנים. הם מנסים להכפיף. לא, אבל אני הבנתי שהם כן מסירות, מהפחד הם כן מסירות תכנים. אז בדיוק, אז קודם כל, בהתחלה תבעו אותם, ואז אמרו, אוקיי, אנחנו ננהל את המשפט, זה לוקח קצת זמן. בזמן הזה החברות מתחילות קצת להתקפל, כי אף אחד לא רוצה להסתבך עם הודו. והתביעות האלה מתחילות להתנהל יותר ויותר, והחברות הבינלאומיות קצת מתקפלות, אנחנו יודעים מה קרה לגוגל בסין, הם נכנסו, ניסו לעשות ואז יצאו, אף אחד לא רוצה להתעסק עם ההודים. עכשיו, למה אני מספר לכם את זה דווקא עכשיו, הרי זה סיפור של שנה שעברה, כי ההודים מתחילים להתמרד. האומה ההודית, האזרחים ההודים, מתחילים להבין שזו בעיה. לפני כמה שבועות קריקטוריסט פוליטי, שחסמו לו את האתר כי הוא זלזל בפרלמנט ההודי, שבת רעב במשך שבוע על מדרכות ניו דלי. שלשום יצאו הודים להפגנות על חופש הביטוי בהודו. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה היא שיחסית יש מעט מאוד הודים באינטרנט. האומה ההודית מונה 1.2 מיליארד בני אדם, יש בערך 120 מיליון הודים ברשת. זה לא הרבה, ו-30% מהם מחוברים בכלל דרך טלפון סלולרי. כאשר האנשים האלה יגיעו אל האינטרנט, ומחנכים אותם כבר עכשיו, שחוסמים ומצנזרים, זאת תהיה בעיה, והעובדה שהודו שולחת את ידה לתוך ארצות הברית, לגוגל, ליהו, והיא אומרת, אתם תעשו מה שאני אומרת לכם. כן. זה מטריד אותנו, אתם תחסמו. זה מטריד גם אותנו. אני אומר שהמחנכים הגדולים ביותר בעולם של מהנדסי תוכנה, נכון? נכון מאוד. משהו כמו 100,000 מהנדסי תוכנה בשנה, או שאני טועה? הם מוציאים מספרים אדירים. הם מוציאים מספרים אדירים, וזה בדיוק הפרדוקס. הודו יש בתעשייה תוכנה מאוד מאוד גדלה,
דיברתי על הסלולר, יש שם 900 מיליון מנויי סלולר. סמארטפונים, המחיר שלהם ירד ל-$100. יותר ויותר הודים מצטרפים אל העידן הדיגיטלי, יותר ויותר נכנסים, וזאת הסיבה שההודים מתחילים להבין שיש להם בעיה עם הממשל שלהם, שיש להם בעיה עם החוקים האלה. זה סיפור שילווה אותנו בשנים הקרובות, כי הודו נכנסת. תודה. תודה רבה. תודה רבה.